מהי המדינה עם הכי הרבה תושבים בעולם? אלוהים יעזור. חייבת לנחש את זה. נראה לי, לא יודעת, ארצות הברית, אמריקה. ארצות הברית או אמריקה? נו, עכשיו. סתם. צחוקי, מה קרה? לא, סין. מה סין? סין, כפרה. זה המדינה עם הכי הרבה אנשים בעולם. יואו, אלוהים יעזור לי. איזה מדינה זכתה הכי הרבה פעמים במונדיאל? איפה ארצי שאני צריכה אותו? ארצי! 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 בוא ארצי, בוא. מעבולה לגמרי, לא מצליחה שום שאלה. מה השם אחי? איתי. בגלל שהוא בא לעזור לך, כל שאלה שאתם יודעים, אתם מתחלקים בכסף. אין בעיה. סגרנו. קודם כל, תספר על עצמך טיפה. אני איתי, אני מצור משה, משרת כמ"ק טירונים, למה החלטת ללכת ולהיות קרבי? בשביל לעזור למדינה, לתרום. המשפחה שלך, חברים שלך? גם המשפחה, חברים. מהי המדינה עם הכי הרבה תושבים בעולם? סין. אלו! זה קל. זה קל לא לכולם, אני לא רוצה לרמוז וכאלה. היא אמרה ארצות הברית או אמריקה. איזה מדינה זכתה הכי הרבה פעמים במונדיאל? ברזיל. אימא'לה, את מבינה? בוא'נה, אתה גם... את מבינה? מפה אתם לוקחים מונית, אתם כבר לא צריכים אוטובוס. קצת קשה, אבל בגלל שזו שאלה קשה אני מפנה לך כי בדוק את יודעת. באיזה... נהנים קצת, מה קרה? באיזה שנה נחתה חללית אפולו 11 על הירח? קליל! וואי, איזה פולו, איזה חלק. 1900... פולו, החולצה, את לא מכירה? נו. סתם, לא, בסדר, נו, תן לי. איזה שנה? 1984. לא, 69, אבל היית קרוב.